רץ במרוץ אחד, מרוץ המודעות, כמו לוח מודעות, אם אתה נדבק זה לא טעות. חיי השאיבות, הם חיים ללא מהות, מתנדד בנדנדה כמו פצ'ו ללא זהות. בגרות זה לא מבחן עם ציון, זה לא מתי שאתה משיג את הזיון הראשון, זאת רק נקודת ציון דרך. אולי זה רק שאתה מבין שכל חייך אתה חיית רק בערך. צולל איתך עמוק לתוך נבחי התת מודע, מבלבל אותך עד שבסוף תבין את הנקודה. אם תשמע בקולי לשום מקום אתה לא תגיע, וזה יחסוך לך הרבה שעות של להזיע. כדור בסל, כל מי שיצא מולי חוסל, בוכה מהתרגשות ולא כי חתכתי בצל. תמיד בנוכחות ולא יודע פאניקה, מתחבר ליהדות ולשורשים שלי באפריקה. הומו ספיאנס, תמיד אשאר פרילנס, מעלה בעובד מוצר ועושה עם פרסיאנס. פול סקולס של הראפרים, כל השירים שלי אפרים, דלג מעל המתחרים כאילו שהם במפרים. בשאיבות תעשה לך מלחמה כי אין על מה להילחם, הכל ביצה חומה. בודהיזם, ג'ודיזם, נצרות, אסלאם ואתאיזם, הטיעון הכי חזק, המציאות דטרמיניסטית. הכל ביצה חומה בפיתה בסוף. הכל ביצה חומה בפיתה, כי כולם סתם עוד כיפות. תמיד תקש להילחם אבל אין לך שום סיכוי, אתה לא מבין שאין לדבר הזה שום שיקוי, זה לא סובל דיחוי. תעשה למוח שלך תמה 38 פינוי בינוי, לא מדויק להסתכל על זה בתור בניין, מדבר על שום דבר אבל זה בדיוק העניין. אם קנית את זה אז יצאת טמבל רצח, לפחות האסקימואים מקבלים בסוף את הקרח. לסחים יש מסמך ולסטלנים יש את הפרח, ולאלה שלא מגדירים את עצמם חיי נצח. אני לא עוסק בניירות וגינונים, יש דברים יותר חשובים כמו אוכל וזיונים. שחררתי מהשחטה, עזבתי גם את הבנק, נזכרתי שקרוב משפחה שלי אורנגוטנג, שלומי וחמור ביחסים של אינג ויאנג. את לא מבינה מה שאני אומר זה מצוין. הכל ביצה חומה